מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים לשחק ברזידנט איבל עם אשלי, לא עם ליאון, עם אשלי. ממתי רזידנט... לא, יו. אבל היה ככה החלפות ברזידנט איבל שאתה משחק פעם עם מישהו אחר ופעם עם מישהו אחר? לא יודע. נראה שדירקתי בשלוש רק, לא יודע. אם היה דבר כזה. עם אשלי, נו, באמת, תראה. אבל בואו נעשו את זה מגניב. מה זה הפנס הזה? הפנס הזה מפחדים מהאור? L2? מה זה L2? L2 כאילו להפחיד? הם מפחדים מהאור הכחול הזה נראה לי. או שזה אבירים מפחדים מהאור הכחול הזה. כן, אבירים מפחדים מהאור הכחול הזה. עכשיו נצטרך לכם נגד אבירים. מצוין. אחלה דבר. יאללה, יש לי. זהו, מתחיל משחק פחה, מפחיד. מתחיל משחק מפחיד, תראה איזה חושך, אלוהים ישמור. ברזידנט איבל וילג' זה באמת היה את הקטע המפחיד עם הבחור הזה, התינוק. זה באמת היה מפחיד פחד. בואו, לא יודע. הנה, מתחיל להיות גם מפחיד עכשיו. הנה עכבר שם, הסריח הזה. איפה הוא? עכבר שם. איפה אתה? יכול להרביץ? אני לא יכול להרביץ, אני לא יכול לעשות כלום. רק סתובב עם פנס. טוב, בוא נסתובב עם פנס. שעון. ידעתי שיהיה אבירים. אני אמרתי לך שיהיה פה אבירים. אני אמרתי לך שאתה צריך להתחמק נגד אבירים. אתה צריך ככה ללכת בחושך. הרי ברור, ליד כל הביר יש את החרטה הזה, זה מה ששומר עליהם נראה לי, האור הכחול הזה. שעון, כן, יש פה שעון. אתה יכול לשבור את זה? רגע. שעון אפשר לכוון, אוקיי, זאת אומרת שיהיה פה איזה קטע משהו, שעה מסוימת. יש לי חכמה כזאת. צריך לדעת מה השעה, איזה שעה לשים. צריך להבין איזה שעה לשים. פה מה אומר? קיצור, למצוא איזה מספר שעון בקיצור, לא לפחד מהחושך וכל החרטות האלה, בסדר? צריך פה ללכת לחפש מספר, איזה מספר לשים בשעון והכל יהיה בסדר. ואז השעון ייפתח והכל יהיה טוב. רק מה הקטע, יש לי, אין לה כלום. אין, לא יכול לתת מכות, היא לא יכולה לתת שום דבר. רק יכולה לסתור עם הפנס, אלוהים ישמור. מה זה החושך הזה? וואו, וואו, וואו. זה כבר מלחיץ. כבר מלחיץ. מה שקורה פה, כבר מלחיץ. מה זה כל המומיות האלה עכשיו? מפתח. אוקיי, צריך לפתור מפתח. איפה? לפה צריך להגיע? יש פה כל מיני אוצרות. מה, אני אחר כך אסתובב פעם עם ליאון נראה לי. כי יש לי, לא יודע אם היא יכולה לקחת כל מיני אוצרות. איפה יש פה אוצר? זה ממש רחוק. פה הייתי? לא נראה לי. ארמדילו. זה חיה ארמדילו. חיה מגניבה. פסלים. יש איזה משמעות שם פסלים האלה פה, או שזה סתם בשביל הקטע? זה, אני אומר לך, זה יקום הדבר הזה. הדבר הזה ייפול מהחמור הזה, אני אומר לך בסוף. אין מצב שלא, זה חרטה, הרצח. אני אומר לך, בטוח יקרה משהו בו. לא ייתנו לי ככה להסתובב בשקט. לא ייתנו לי להסתובב ככה בשקט. יקרה פה משהו. זה הרי ברור. הנה שעון, יופי. שעון צריך אור לשים.
את לוקחת את זה ואז מתחיל לזה. אוקיי, טוב, הבנתי. צריך לסתוב פה בחושך עכשיו. מבוי סתום, כן? יש לי, כן. מבוי סתום, זאת אומרת שמה, אני צריך איכשהו להבין איך אני אמור לצאת מפה. או שאני צריך לשים את זה רגע פה, לקחת מה שיש בפנים ואז לצאת? בוא נראה. אני סובב את זה. מעלית. מדרגות. כן, מדרגות. חדר סודי, כן. בחזור בטח שאני אצטרך ללכת לשעון, כל האלה פה, הנה, הדברים האלה, הנה, מסמיכות. הנה, כל אלה מסמיכות, הם יתחילו לזוז, יתחילו לקום, יתחילו לעשות כל מיני דברים מפחידים. אני אומר לך. אני אומר לך 1,000,000%. אני צריך לברוח מפה. מפה אפשר לברוח, אוקיי. מפה אתה יורד למטה. אופה, מה זה הדבר הזה? מפתח גם לזה? זה השעון. זה מה זה הדבר הזה? פה מה זה הכניסה הזאת? פה ליאון נדפק. לא יודע. מסובך פה חושים. אלה, זה חשוד, זה, הדברים האלה חשוד, האבירים האלה חשוד מאוד. כן, והנה, אתה יכול לשבור פה דברים. אז ליאון יבוא לפה מה? מפתחות, יופי. צרור של מפתחות. הנה, הייתה לי הרגשה שזה מה שיהיה. זה הרי צפוי. זה הרי ברור שיהיה משהו מסריח פה. זה הרי ברור. הנה. הנה, החמר אל מסתובבים. זה הרי ברור. זה הרי ברור. איפה אתה? זבאלה כבר מסתובב שם. זה הרי היה כל כך ברור, אלוהים ישמור. זה הרי היה כל כך ברור. ברמות פשוט. אופה, קובייה. אין לו קוביות פה. ליאון צריך לבוא לפה גם. אנחנו צריך לבוא לפה עם ליאון. כאילו ככה היא מפחידה אותו, עם האור. מה אתה זז שם? מה אתה זז שם כבר בלי סוף? זז וזז, זז וזז. אין מצב. זה מפחיד אותו? אני צריך להבין אם זה מפחיד אותו. כן. זה מקפיא אותו לכמה דקות, אוקיי, לכמה שניות. אני מקפיא אותו, איך אני יוצא מפה עכשיו? אותו סיפור, אותו סיפור, אותו סיפור, טעם מאוד. איך יוצאים מפה? אני רוצה ללכת לטבע, דבר ראשון. רוצי כבר, נו, תקופפי. פתאום איזה לחץ, מוזיקה מתחילה. לא נראה שהם ייכנסו לפה. סיוט. תחי את זה. או, זה עכשיו 1,000,000 מפתחות, לך תבין מה פותח מה. בוסם, מצוין, בי בשבילך, יש לי. עכשיו צריך להבין איך יוצאים מהמבוך המזוין הזה. אני צריך לבוא לפה וללכת לכאן. אני צריך להגיע לכאן בקיצור. יש שם איזה דלת שצריך לפתוח, צריך למצוא איזה מפתח מתאים לדלת? לא זה. זום, תעשה רגע. איך עושים זום? זום, זום. יש פה מפתח עם... זה עכשיו פתח לי את הדבר, הדגים פתחו לי, דגים זה לא. יש נחש, יש דרקון ויש איזה ציפור או משהו. צריך להבין מה פותח מה.
תעמוד. לעמוד, לא לזוז, לא לזוז. רוצי, יש לי, רוצי. יש לי, רוצי עם השטויות שלי עכשיו. לא טוב, אכלתי אותו. איזה פותח שם? מה פותח שם? איזה מנעול פותח שם? כי אני עכשיו אתחיל לפתוח את המנעול, הנה, עוד אחד בא. צריך להבין מה פותח שם. אני צריך לרוץ? תעמוד, אני שם עליך את האור, אתה לא רואה. אני צריך לרוץ, לראות איזה חיה מופיע שם במנעול המזוין הזה, ואז לנסות לפתוח את זה, אתה מבין? צריך לקחת אותם קודם כל לשם, יש פה שתיים. טוב, יש פה שתי ליצנים בעיקרון. שני איפה? שני רץ, יופי. בוא. מקווה שהוא לא יבוא מהצד ההוא. אחלה. יש לי ממש כמה שניות. טוב מאוד, נתקע איתו, מסוים. טוב מאוד. צריך להבין איזה חיה יש שם. יאללה, יש לי רוצי. יאללה, יש לי. או שזה נעצר. זהו? זה פשוט, זה נעצר. ברגע שאתה מתחיל לפתוח את המפתחות זה נעצר, סבבה. חשבתי שמתחילים לבוא לתת לך מכות. מה עלה עכשיו? חשבתי צי. קחי את הפנס, יש לי. ליאון? איפה? היא צריכה איכשהו לשחרר אותו. היא צריכה להבין איך לשחרר אותו מהכלוב. מה זה? זה איזה פאזל, אופה, מכונת שמירה. מכונת שמירה, שעון, עדיין אין לי שם של מושג מה השעה, וזה מעלית, ומה צריך להסתובב? מה זה? זה לא? זה לאן לוקח אותי? 11:04, זה השעון. מייבי, כן, אולי, 11:04. 11:04. טוב, שיהיה. פה צריך לשים איזה משהו בשביל לחרת הזה. רגע, יש לי תעשי סייב, למה הולך להיות משהו, פה באמת הולך להיות קשה. עם כל האבירים האלה שיתחילו להסתובב פה עם הפנסים וזה, זה יהיה קטסטרופה עכשיו. יש לי קומי, בחיית קומי, יש לי קומי. עוד פעם עם האבירים, עוד פעם, מה עכשיו צריך לעשות? צריך להביא איזה משהו עכשיו לדבר הזה. הנה, כבר פה מסתובבים, מסתכל. מה אתה רוצה שאני אעשה? איך אני אמור לעשות את זה? בוא לפה. זין, שתהיה בריא. יאללה, רוצי. יש לי רוצי. מהר, אני שומע אותו מאחור, רוצי יש לי!
איפה הגעתי? עוד פעם למקום הדפוק הזה? איפה אני? וואו וואו וואו, כמה רעש. שקט, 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 שקט. שקט, שקט, שקט. מעלית לא עובדת, מצוין. רידי כבר. למה אני צריך, לאן אני צריך ללכת? אה, לפה. מה, גם פה צריך לשים 1-0-0 או מה? 1-0-4? וואו, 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 וואו. איפה יורדים? אחר כך אתה צריך לבוא לפה עם ליאון, כי יש פה מלא דברים לשבור ומלא דברים להרוס. אני אצטרך לחזור לפה אחר כך עוד פעם. 1,000,000%. מה כמובן? רוצי! תעשה, תעשה, שקט אתה שם. תראה כמה הם פה. תראה כמה הם פה, תראה כמה הם פה עכשיו, יו, אלוהים ישמור, תראה כמה הם פה, כמה הם פה, כמה, כמה. נו, למה לחץ, אשלי? דרקון? ציפור? תעמוד פה, תעמוד, תעמדו כולם, תעמדו כולם, שקט. טוב מאוד. נחש, יש לי נחש שם או לא? צריך למצוא ציפור, תעמוד, יא כלב. טוב מאוד, סגור. צריך למצוא ציפור. גונג של ציפור, איפה? זה? סוס, לא. תעמדו, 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 תעמדו. איפה הציפור? נחש? רוצי, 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 רוצי. נחש? יופי, כל שנייה יבוא עכשיו עוד ועוד. תפגע בחבר שלך אולי, תפגע בחברים שלך אולי. נחש עשיתי, ציפור צריך להיות, ומה עוד? תעמוד, תעמוד. ונראה לי ההוא שם, הסוס. טוב, בוא נהיה יותר חכם. בוא נהיה יותר חכם. בוא נהיה יותר חכם. יש פה 4 דברים ללחוץ. גדי, דרקון, נחש, ציפור. הם פה כולם? נחש.
גדי? נחש גדי? זה? וציפור, מצוין, יופי, כולם פה. כולם פה, אוקיי. זאת אומרת ש? צריך לעשות ככה. צריך להתחיל מזה. לעשות סיבוב. קודם כל זה. צריך לעשות זריז פשוט. יאללה, יש לי. יאללה, יש לי. יש לי. נחצי. פוסט. זירות, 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 זירות. מהר, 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 רוצי, רוצי, רוצי. טוב מאוד, הכל נפתח. שקט, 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 קדימה, קדימה, רוצי, רוצי, רוצי. איפה כולם? אכלתי אותו, נראה לי. סקס אחותך. הם יוצאים פה מיליון, אני לא יודע איך אני אבוא לפה עם ליאון. שמע, זה מטורף, וזה מלחיץ רצח. יופי, ירח. אני מקווה שלא יתחילו לצאת פה מיליון עכשיו. נו, הכל פתוח, מה? מה לא טוב? מה יש לי, מה? זה מה? ירח וירח וכוכבים? אולי זה צריך לשים פה? זה חצי ירח וזה ירח מלא כאילו. תשמע, זה מסובך. לא רק את המסובך, לא החידות המסובך. מסובך פה להתרוצץ פה, יופי. עכשיו אתה צריך לחזור כל זה בחזרה. איך אני אמור לחזור את כל זה עכשיו בחזרה? למען יש מיליון אבל. איך אני אמור לעשות את הדבר הזה? ככה כאילו הם שומעים אותי או מה? מהר, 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 מהר. למעלית הם לא נכנסים, למעלית הם לא נכנסים. תראה כמה הם. לא, אני לא יורד לפה עם ליאון, אין מצב בחיים. אין מצב בחיים אני יורד לפה עם ליאון. אתה צריך לבזבז פה מיליון כדורים. ומה אני אמור לעשות? אני לא יורד לפה עם ליאון, אין מצב. רק אם יש לי לא יודע מה. מכונת ירייה עם כדורים בלי סוף. כי לפגוע בהם זה סיוט. מה עם סייב? אחלה. לא, טוב, טוב, טוב. איפה? איפה? אני רוצה ללכת. אין לי מושג לאן ללכת. בחושך הזה לא רואים כלום. מה אתה עושה פה? שעון, לא, איפה?
אין לי מושג ללכת, נשבע לך, אין לי מושג לאן ללכת. אין לי מושג לאן ללכת. יופי. אין לי מושג לאן ללכת. צריך לרוץ לפה, מפה לפה ולפה. צריך לעלות במדרגות, לרוץ ישר, להיכנס לדלת הזאת, מפה לכאן, לפה, לעשות את העיקוף הזה ולרוץ לכאן, אוקיי. אני מקווה שכל הדלתות פתוחות. יאללה, בוא כבר, נו. למעלה לרוץ. לרוץ ישר. לא לתת מכות, לא לתת מכות. דלת מסוימת, לא רואים כלום. לא רואים כלום. אני לא מבין מה רוצה. לא רואים כלום. סעמק. סגור, טוב מאוד, תודה רבה. לפה אולי לרדת? לא. אני לא מבין איך, מה הוא רוצה שאני אעשה, המעלית הזה, צריך לפתוח את הדבר הזה עם המפתחות, יש לי מפתחות. רגע, איך... זוז, תן לעבור, נו, תן לעבור, תן, תן, תן. בוא נעשה, ממש מעצבן. אש. נו, מפתחי כבר, אין לה מפתחות, אין לה, מה? איך אני רוצה לפתוח את זה? מה הוא רוצה? איך אני אמור לפתוח את זה? לא, זה דפוק לגמרי. מה זה השטויות האלה? נו, באמת. יש לה מפתחות? היא לא רוצה לפתוח את המדול, נו, מה? בקיצור, לפה, פה היא לא נכנסת, סגור. לפה היא לא נכנסת סגור, יש רק את האופציה הזאת לבוא לכאן, לחדרון הזה. רק לבוא לחדרון הזה, ומפה הוא לא איכשהו להיכנס, כי משהו אחר אין. אתה מבין, היא מעצבנת, גם כשאתה משחק איתה וגם כשאתה לא משחק איתה היא מעצבנת. גם כשאתה לא משחק איתה היא מעצבנת, וגם כשאתה משחק איתה עוד יותר מעצבנת. מה זה זה? התשובה, 6 שעות. יאללה, רד כבר, יא פצוע, רד. פה, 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 הנה, הנה, כן, כן. או, תרים, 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 תרים. או, פה, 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 יאללה, ביי. צריך לזכור להיכנס לחדרון הקטנצ'יק הזה. דרך אחרת אין. ולפה אין מצב שאני יורד עם ליאון. אין מצב בחיים. نا
נו, תרדי כבר. זו, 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 זו. זה פה. אהה. כמעט הגעתי. כמעט הגעתי. מישהו סגור את הדלת או לא? או מה? סייב דחוף. ליאן! אשלי, are you all right? מה זה? בסדר, כן? Give me a sec, I'll get you out. סיוט. תחפי, כבר תחפי. או, מפתח, יופי, מה זה? היי, try this. תנסה את זה, לא מפתח. Can you make it down? את יכולה לרדת למטה? I catch you. אני אתפוס אותך. קודם תצא מהכלוב, יא אבא, לך לתפוס אותך. I think so. מי זה המפלסת הגדולה הזאת עכשיו? לא, אל תגיד שאני צריך לרדת את כל זה עכשיו למטה, מה שעשיתי עם אשתי, זה יהיה פשוט סיוט, יש שם כל כך הרבה. אה, אז אתה יודע, נינג'ה. אז... What's become of the amber? Sorry, nothing yet. But my little helper is creating quite the commotion. Everything will work out just fine. As long as you can keep your dog under control. He's a good boy. Predictable. צפוי, למה? Keep your mutt. But don't come crying to me if you get bit. יש את זאתי, יש טעוי שהיא עוזרת לו, ויש מישהו שמתפקד עליה. הנה, תפסו את אשלי, בבקשה. ליאון, לשינית את דעתך? Ada. Ada. מושלם. מה מושלם, ליאון? מה מושלם? ללכת לפה. אני לא רוצה לרדת את כל זה. תשמע, יש פה מלא מפלצות, יש פה מלא דברים. זה סיוט לרדת את כל זה, זה סיוט. אבל יש פה מלא דברים שאתה יכול לקחת. יש פה מלא דברים שאתה יכול לאסוף. זה סיוט לרדת כל זה, אין לי מספיק כדורים, אין לי מספיק כדורים. פה בקיצור צריך להיפטר מאיזה אביר, אבל הוא חזק ברמות מטורפות וצריך פשוט, לא יודע, להיפטר ממנו. איפה הוא נמצא? בטח איזה סימן של... לא? הנה הוא פה. הנה. אין לי אבל נשקים, אין לי נשקים, אין לי נשקים, אין לי כדורים בכלל, אין לי כדורים בכלל, אין לי כדורים, אין לי כדורים בכלל. פה חמש כדורים, פה בכלל בגן כדורים. מה אני אמור, איך אני אמור לתפקד? זה לכאן. איך אני אמור להרוג את כולם? זה בלתי אפשרי, זה בלתי אפשרי להרוג את כולם. איפה הרבה?
הנה, יופי, לפחות עכבר אחד נהרוג, איפה אתה? הם עושים משהו, לא עושים משהו, אני לא מבין. טוב, אני רץ בקיצור. עכשיו קלטו אותי, לפני כן לא קלטו אותי. הם יעלו לפה? איזה בסה, איזה בסה. לא, זה סיוט. איפה? אי אפשר לפגוע בהם. ועוד יוצא אחד כזה. ותראה כמה כדורים אתה צריך לבזבז עליו. ותראה כמה כדורים אתה צריך לבזבז על החמור הזה. לא, זה מוגזם, מה פתאום? תביא את הקוביה הזאתי. לפחות ניקח פה קצת אוצרות, מה לעשות? זה היה שווה. זה היה שווה. שאלה, אני אקט כל הקטע למקום. אחלה, M16, מצוין. אותו צריך שדרג עד הסוף נראה לי. מה עם M16? או, זה כוונת. זהו, בקיצור, עוד לפה נראה לי, אחי. אני חושב לעשות סייב, ולא יודע, יכול להיות שאני אחסל את הבחור שקשם הגדול, אבל אין לי תחמושת בשיט, זה יהיה בעיה רצח. קיצור, נתראה, ויאללה ביי.